המפקד, הנשמים לפניך. רפי בא עם דרגות של... מה זה הדרגות הזה? רב אלוף? לעמוד ישר ולא לזוז. ברור לך? המפקד, למה רפי עם הדרגות כמו שלך? מה קרה? ברור, אל תניחי לנו. אבל סליחה, יש לו את הדרגות האלה, למה יש לו דרגות? הופה, מה זה הדרגות האלה? זה רנג, המפקד. רנג, ממתי? אני קיבלתי דרגות, קיבלתי מהאיזנקוט. עכשיו, בגלל שהייתי בקריה והיה איזושהי פגישה, ולא היה, וראיתי את האיזנקוט, אז הוא אמר לי, קח את זה, יש לי את זה בכיס, ואחר כך נסתדר. כן. וקיבלתי את זה על הצטיינות בסיירת 13. הבנתי. אני רק רוצה להזכיר לך, ש... שעל הדרגות האלה צריך לעבוד קשה מאוד, ענת ולהזיע הרבה, עבדתי קשה... ענת לקבל אוי! את בונה, הדרגות האלה. אתה ברור? ברור. תעמוד ישר. במעשה חמור מאוד. זו התחזות, המפקד. ולכן אני אבדוק מה הרעיון וכמה תקבל על התחזות. ברור לך? זה לא התחזות, המפקד. ברור לך? ברור, המפקד. את הדרגות האלה תשים בפח. אני בא עם הדרגות, והמפקד הזוי לגמרי, לוקח אותם, זורק אותה. פגע ברכוש צה"ל, הוא יעלה למשפט, אני מדבר עם הרמטכ"ל. הוא יעלה למשפט.